אחת הדרמות הגדולות ביותר בתורה נמצא בפרשתנו, פרשת כי תישא. משה רבנו נמצא בראש ההר, הוא לומד תורה עם הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ולפתע הקדוש ברוך הוא קוטע את השיעור. הוא אומר למשה, לך רד כי שחטא עמך. הקדוש ברוך הוא אומר למשה לרדת מהר אל העם למטה. הם עשו עבירה שאין לתאר, הם יצרו לעצמם אלוהה של שקר, עגל זהב, הם משתחווים לו וסוגדים לו. משה ממהר לרדת מהר, והוא חז בידיו את עשרת הדיברות. וכשהוא רואה במו עיניו את עגל הזהב ואת היהודים רוקדים סביבו, הוא מצטער צער בלתי נסבל. הוא מרגיש שהוא לא מסוגל לשאת את הלוחות הכבדים, הוא משליך אותם על הקרקע והלוחות מתרסקים לרסיסים. אבל השאלה המתבקשת היא, מדוע דווקא רק ראיית החטא במו עיניו של משה גרם לו להשליך את הלוחות? לא היה מספיק מה שהקדוש ברוך הוא סיפר לו כשהוא היה בראש ההר? למה אז הוא לא שבר את הלוחות או לפני שהוא בכלל ירד? אלא משה רבנו לימד אותנו אמת פשוטה, אבל רבת עוצמה. ואיש אסור לנו לקבל ולהאמין לחדשות רעות על יהודי אחר, אלא אם כן אנחנו רואים במו עינינו. כמובן, משה רבנו האמין לכל דבר מהשם, אבל הוא רצה להביא מסר שישאר לנצח. אם משה המאמין הגדול ביותר עלי אדמות, סירב לפעול לרעה נגד בני ישראל, רק על סמך דיווח, אפילו שזה הגיע מהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, כמה ראוי שאנחנו נזהר בכפליים, לא לפעול לרע נגד בן אדם בגלל ששמענו משהו עליו, אפילו אם זה מהבן אדם הכי אמין שלא יהיה. ברור שאם יש לנו משהו עם הוכחות חותכות, וראינו במו עינינו, בסדר. אבל עד שזה לא קורה, אנחנו לא מקבלים דיווח שלילי, בטח לא פועלים על פיו. אסור לנו לעולם, לעולם לא להאמין לדיווחים שלילים על אדם, אלא אם כן ראינו בעיניים. וגם אז, עלינו לוודא שהשקפתנו אינה מוטה. כל זה הופך לרלוונטי פי כמה כשאנחנו מדברים על אינפורמציה שקשורה לחדשות עולמיות. כמה פעמים עוד נקבל דיווחים על התנהגותם של קבוצה כזו או אחרת בישראל ונאמין שזה אכן קרה? האם אנחנו באמת יודעים מה קורה שם? עיתונות שמדווחת סיפורים לא יפים היא לעיתים קרובות כל כך מוטה ומעוותת, פשוט כי מעדיפה סיפורים מכוערים שמוכרים. אבל למה אנחנו צריכים להאמין לזה? תגידו, זה לא מביך? באיזה תדירות הציבור מתעצבן על דוח כזה או אחר, רק כדי לגלות אחר כך שהסיפור בדוי ומצוץ מהאצבע. ולכן הסיפור של עגל הזהב מזכיר לנו, שגם כשהשופט הוא אלוקים בעצמו, והעדות מאמנה ביותר על פשע נתעב, חטא גרוע ממדרגה ראשונה, עדיין משה לא רצה להאמין. ולכן בפעם הבאה שנשמע שמועה או סיפור לא מבוסס על מישהו או קבוצת אנשים, פשוט נסרב בתוקף להאמין בזה. ועוד דבר אחרון, כשאדם מאמין שוב ושוב למה שאסור להאמין או מה שהוא לא צריך להאמין, תופעת הלוואי היא שהוא יתקשה להאמין במה שהוא אמור ואפילו חייב להאמין. שיהיה לנו שבת שלום.